ובשביל זה יש תפילה שעוזרת לנו להבין מה היה קורה כשהיו מקריבים את הקורבן מוסף של ראש חודש. יש לנו בתפילה כתוב, קודם כל הייתה שמחה גדולה, ובעבודת בית המקדש נשמח כולנו. וגם זה, היינו ככה רצויים לקדוש ברוך הוא באותו זמן. זה עבודת, נעשה את זה ברצון, יש הרבה רצון. והכי חשוב, שירי דוד עבדך נשמע בעיריך, האמורים לפני מזבחך, אהבת עולם תביא להם. ברגע שמקריבים קורבן מוסף של ראש חודש, התעוררת אהבת עולם, וברית אבות לבנים תזכור. על הדרך היה גם ששעיר חטאת מכפר באדם, כדי שיהיה אהבת עולם צריך להיות נקי, נכון? לא יכול להיות מצב שיהיה כעסים בסביבה. וגם אם יש מישהו רוצה להפריע, איזה מישהו עצבני מסביב, תשועת נפשם מיד שונא. זה הכל כלול במוסף ראש חודש. אנחנו לא מרגישים את זה לפעמים. אנחנו, בינינו, אולי היה יותר טוב בית מקדש בלי קורבנות. יותר נחמד כזה, יפה, מסודר, צוחצח, תוטה. אבל לא אתה מתכנן בית המקדש, מישהו אחר מתכנן אותו. והוא מתכנן אותו להביא אהבת עולם, לנקות את המציאות, להביא אור גדול לכל המציאות כולה. אז זה לא לפי הציורים שלך, יש ציורים הרבה יותר גדולים. אנחנו כשאומרים את הפסוקים האלה צריכים לחיות את הציור המתוקן, לא את הציור שיש לנו בראש. צריך גאולה בנפש, ממילא תהיה גאולה בפועל ממש במהרה בימינו אמן.